שאנחנו שואפים להעביר את העבודה הסיזיפית היומית, הן של החיות במקרה הזה, לאמצעים דיגיטליים. בעצם כל אחות תגיד לכם שלא כיף להעריך כמה שתן מטופל בטיפול נמרץ נתן, וחברת פייזר שבו היי, מצלם אותי, פיתחו, זה בעצם מכשיר אוטומטי למדידת שתן. פטרסן בעצם חדש לגמרי, שאנחנו שמחים לאמץ אלינו, עם רישום לתיקים הרפואיים לשני הסוגים, בקרה כלייתית, שזה המדד החשוב ביותר לכל המטופלים בטיפול נמרץ, זה המדד המבשר את ההידרדרות הצפויה, ולכן אנחנו מאוד שמחים לאמץ את הכלי. יואנומטר בעצם, מכשיר המאוד טיפש, אז זה הדור הבא.